אהלן חברים, זה הולך להיות סדרה של סרטונים שבעצם במהלכה אני אנסה להסביר בדיוק מה לדעתי הולך פה. אני חושב שרובכם תהיה לכם קשה להתמודד עם האינפורמציה שאני מעביר כאן, אבל אלה שהם מספיק ביקורתיים ויש להם יכולת לחשוב בצורה טיפה יותר עצמאית יוכלו להגיע למסקנות הנכונות. זה בעצם הסרטון הראשון שבו אני מסביר איך הגעתי לכל הסיפור הזה ובעצם מה מוביל למה. אני מאמין שזה יהיה הרבה יותר חכם מאשר לזרוק אתכם ישר בקפיצה לתוך המים. אז זאת כתבה שפורסמה בוויינט ב-2016. זו הכתבה שהתחילה בשבילי את החקירה שאני בעצם נמצא בה היום, לגלות את האמת. מה שאתם רואים פה זה סרטון שמראה את הכפית שנמצאה על מאדים. זו לא הכפית הראשונה אגב, זו הכפית למעשה השנייה, כפית כף שנייה שנמצאה על מאדים, וזה בהחלט מעלה שאלה ותהייה, איך יכול להיות שכף נמצאת על מאדים. בואו נראה את הסרטון הקצר הזה. אוקיי, כמו שראיתם, זה לא משתמע לשתי פנים, זה באמת כף, אוקיי? אין דרך לסבן את זה. עכשיו, איך זה נמצא על מאדים? אופציה אחת, חייזרים השאירו את זה שם. אופציה שנייה, אסטרונאוטים או רכב חלל או משהו השאיר את זה, מה שזה לא הגיוני. ואופציה שלישית, זה שזה כאילו צולם על מאדים. זה למעשה צולם במדבר על כדור הארץ. אם תבדקו קצת יותר לעמוק, ואני בדקתי, תראו שזה לא הדבר היחידי שנמצא על מאדים שמעלה שאלות. שימו לב לזה. As an Arctic lemming, a lump of wood, possibly from an old railway sleeper, the vertebra of a large sea creature, a bone identified possibly as a walrus arm bone, lichen growing on rocks, a crinoid fossil, and also photographs which prove NASA have falsified the colors in many of their images. The question which arises is, do these anomalies provide evidence that all the images from the Mars rovers are in fact being taken from remote locations on the Earth? Landed on Mars. אוקיי, אז באמת זו השאלה. האם יכול להיות שכל התמונות של נאסא רוברס שנחתו כבר על מאדים זויפו וצולמו בעצם על כדור הארץ? בואו נבדוק את ההיסטוריה. אנחנו כולנו יודעים שניל אמסטרונג נחת על הירח, נכון? נכון מאוד. אנחנו יודעים שהיינו שם מספר פעמים. אבל יחד עם זאת יש הרבה מאוד שאלות שעולות בכל נושא הנחיתה על הירח. שאלות שבאמת אין להן תשובה ברורה עד היום, אם זה נושא הדגל שמתנפנף ברוח, ואם זה נושא המצלמה שמלווה את האסטרונאוטים ברגע שהם עולים למעלה. אבל הקטע יותר הזוי זה כל נושא העדויות של האסטרונאוטים עצמם על החלל באופן כללי. למשל, יש פה דוגמה של אסטרונאוטים שצריכים לענות על השאלה האם רואים כוכבים בחלל. בואו נראה מה הם עונים. From Mark Cameron. This is from Mark Cameron. Whilst in space, have you ever looked away from Earth into the black void? Because you can see, because you can see the stars. Oh yeah. You know, and pretty much all the time you can see the stars. הם אומרים שלמעשה רואים את הכוכבים, זה הגיוני כי בחלל אין אטמוספירה. אבל מה יקרה שנשמע את העדות של אדון ניל אמסטרונג ואסטרונאוטים קצת יותר עתיקים שכבר היו בחלל עוד הרבה לפניהם? האם הם יגידו את אותו דבר? האם גם הם יכולים לראות בחלל את הכוכבים בצורה כזאת ברורה? בואו נשמע. We were never able to see stars from the lunar surface or on the daylight side of the moon.
אתם The קולטים? sky is a deep black when viewed from the moon, as it is when viewed from cislunar space, the space between the Earth and the moon. And we cannot see stars. It's not is a the black cool thing. void. I mean, it's black, but there's all kinds of little polka dots. There's all the stars there. And the cool thing is about it, you can see it during the day. And when you're in space and you're looking into deep space and you're on the sun side of the orbit, the sunlight washes out all the starlight, so you can't see any stars, just like here on Earth. There's all the stars there. And the cool thing is about it, you can see it during the day. אתם מבינים את האבסורד? אתם מבינים את האבסורד? דבר ראשון, שניהם נראים כמו שחקנים. אוקיי? שניהם נראים כמו שחקנים. הם מסתכלים אחד על השני בצורה הכי ברורה בעולם של אני אין לי מושג מה להגיד. אף אחד לא הכין אותי לזה. מאוד חובבנים מצדם. שימו לב להבעת פנים שלהם. מסתכלים אחד על השני. מה אני אגיד? כן. כן, נכון. בטח. אוקיי, חבר'ה. מאוד מאוד ברור. עכשיו, מה שאני אומר פה זה באמת משהו שלא אפשר לקחת בקלות. למעשה, עזבו את זה שהנחיתה לירח לא קרתה מעולם, ובאופן ישיר גם הנחיתה על מאדים, עם כל הרובוטים והרוברים שלנו. אבל מה שהם אומרים כרגע סותר למעשה את העדות של האסטרונאוטים שהיו בירח. עכשיו, למה לסתור דבר כזה בסיסי? בוא נגיד, והם לא היו בירח. ברור שהם היו בחלל לפחות. הם יכולו להגיד עדות נאמנה של מה שרואים מהחלל. אבל פה טמון הכלב, פה קבור הכלב. האם הם בכלל היו בחלל? האם נאסא, האם תחנת החלל הבינלאומית וכל מה שאנחנו רואים אכן נמצא שם? אני אטען במהלך הסרטון הזה שהתשובה היא לא. וזה משהו שהוא בלתי נתפס. לבוא ולהגיד שאנחנו חיים במערכת שבה בני האדם לא הצליחו להגיע אפילו לחלל, שלא לדבר על הירח, זה חתיכת טיעון מטורף. עכשיו, כדי להגיד טיעון כזה, אני כמובן לא אזרוק אותו סתם לאוויר, אלא אני אנסה להעביר לכם פה כמה שיותר הוכחות. לדוגמה, פה אתם יכולים לראות דיון בעצם על כל נושא הנחיתה לירח. אני מאמין שזה משהו שיהיה מעניין לשמוע. ללא ספק טיעונים מאוד מאוד חשובים, תקשיבו. Disney worked with NASA on the moon project. Yeah, they made it, they filmed it so that it would be entertaining for the masses. Yeah, and they're still working with NASA. I absolutely believe that Stanley Kubrick, filmed the moon landing. He left a few clues just to say, so that like Michelangelo. Yeah, so that we eventually would know that this was his work. Yeah, I did this. It's a joke. It was meant to fool people in the 1960s. So you got like clear footprints, but yet you don't have where an impression where the pads of the lunar lander were. Or a blast crater where the engines were blasting downwards. למעשה מה שהוא אומר זה למרות שיש את התמונה המאוד ברורה של העקבות על הירח, אין אפילו מכתש קטן מהנחיתה של הלנדינג מודול על הירח עצמו. מאחר והוא נחת באנרגיה מאוד מאוד גדולה והעיף אבק לכל מקום, ושלא לדבר על אם אנחנו מסתכלים על הנעליים שלו ועל זה שהוא השאיר בחול, כנ"ל לגבי הפד נחיתה עצמו. And also, the camera followed the זה מטורף. capsule straight up, right? And it followed it very precisely, right? It stopped when it started to pitch over, right? Now, NASA says, "Oh, we did it remotely." Well, there was a 2 or 3 second delay between sending signals and the camera starting to respond, and then another couple of seconds for them to see what's happened. בגדול יש דיליי מאוד גדול בין הירח, וכמובן שעם הטכנולוגיה של אז זה לא הגיוני לחלוטין. אבל בואו נראה לכם משהו באמת הזוי. לאן כל זה בעצם מוביל? זה בעצם ניל אמסטרונג, יושב וצופה עכשיו בקטע שהולך בעצם לשנות פה הרבה דברים. אני רוצה שקודם כל תצפו בקטע ואז אנחנו ננסה להסביר מה אתם רואים פה. Houston, Goldstone says that the TV looks great. Over.
we just wanted a narrative such that we can, when we get to playback, we can sort of correlate what we're saying. Thank you very much. Well, we shut out the sun coming in some of the other windows into the spacecraft, so it's looking through a... We shut out the sun coming in some of the other windows. ברבים. צילמנו את השמש כביכול, נכנסת מאחד מהחלונות האחרים לתוך החללית. אבל, כמו שתכף תשמעו, אמור להיות רק חלון אחד בחללית. אבל זה לא המצב. The number one window under it, any reflected light. We only have one window that has a view of the Earth, and it's filled up with the TV camera. ופה בעצם זה הקטע, זה האמיתי ששודר. מה שאתם ראיתם זה קטע שלא שודר, שהבמאי הזה הצליח להשיג. ופה הם אומרים שבאמת היה להם רק חלון אחד. אם תסתכלו על הדגם של החללית עצמה, אתם גם תבינו שזה נכון. אבל כמובן שזה המצב. תמשיכו, תראו מה קורה אחרי זה, זה קטע הזוי, כי הוא מאמת אותו עם הנתונים. South America becomes invisible just off beyond the Terminator or inside the shadow. We can see the oceans with a definite blue cast, see white bands of major cloud formations across the Earth. Roger, the ATC's working real well. The F-22 looks good, over. Apollo 11, Houston, did you copy, over? We copied, Charlie. Roger, your transmissions the last couple of times have been about 2 by, over. Okay, how do you read me now? Roger, 5 by now. Now we're coming in. Can't quite make out who that is. What is your proposition that we didn't go to the moon? I know for a fact that he did. I know for a fact that he did not. You know for a fact that we did not. That's correct. And you'll see this tape proves that. Okay, well, I'm not interested in satisfying your suppositions when there's all this evidence that we did. This proves, as you'll see, that you were using the window to demonstrate that you were halfway to the moon when you were... Turn the camera off, please. Turn the camera off. Oh, shit. It shows that you're in Earth orbit. Now, if the moon is 3 days away, and this is late, on the 18th, how could you possibly walk on the moon 2 days later when this was shot on the 18th? You want me to sit in front of a camera while you're taking... הוא בעצם אומר שיש פה בעיה עם שלוחות זמנים. הירח נמצא הרבה יותר רחוק, וזה לא הגיוני בזמן שהם צילמו אותו, שזה בעצם, הם נמצאים באמצע הדרך. ואין לו מה להגיד על זה. You're showing this and then you want to see my reaction. I know for a fact that's slimy journalism. Do you realize that? You ought to be ashamed of yourself. The document that I have in here, you'll find that it's not. But this is a personal plea to do what is right. Well, we sit and we talk about things ahead of This is the time. document that you want to see. I know for a fact But that what it is you're trying to do is unethical. You don't believe that? No, I do not. Well, then we have a difference of opinion. This is where you're using the window of the spacecraft to appear to be the Earth far away. We got the raw footage of it. We have an auxiliary track, so I'm prompting you with this speed. You believe in UFOs? No, You think we've been visited by... Well, why do No, I you want to don't. believe this stuff? I know for a fact. We've had this analyzed. And this is the window. כן, אתם לא מאמינים? מטורף. לחלוטין. באמת מטורף לחלוטין. And you're in, and it's dated by an atomic clock at the Goldstone tracking station, which is on the tape. Well, you're talking to the wrong guy. Why don't you talk to הוא the מדווח על administrator? התאריכים שבהם זה We're צולם. passengers. We're guys going on a flight. I We're not... know for a fact that מנסה להתנער מזה. and this tape would prove it in a court of law. Subsequently, this It tape would. was never used. Why don't you try?
Why don't you put your money into a court of law and see how people laugh at you? You want to... No one is Your laugh. camera working? No one is laugh. I believe... You're open for a lawsuit. You're open for a lawsuit. Okay? בעצם הוא אומר לו שאם הוא משדר את זה או מראה את זה למישהו, הוא יכול לתבוע אותו. קיצור, אתם מתעסקים פה עם דברים מאוד מאוד רציניים. יש פה הרבה מאוד מאוד כסף, הרבה מאוד אנשים שמושקעים בתוך העניין הזה. ואתם יכולים להסתכל פשוט על העדויות. זה פשוט כמות עצומה של מידע. עכשיו אף אחד לא יבוא ויגיד את זה בריש גלי. ופה טמון הכלב, פה אתם צריכים לנסות ולהבין בעצמכם. 90 seconds. עכשיו, זה לא הפעם הראשונה שזה קורה, אבל דברים מתחילים לצוץ. אחרי כל כך הרבה שנים, קשה מאוד להחזיק את הכל ביחד, וזה לאט לאט מתפורר. קחו למשל לדוגמה את אסון של צ'אלנג'ר. מי שמכיר זה המעבורת חלל ששוגרה והתפוצצה במהלך ההמראה. ותאמינו או לא, האסטרונאוטים שכביכול נהרגו באותה התפוצצות עדיין חיים היום. זה פשוט לא יאמן, תסתכלו בעצמכם. And counting, the 51L mission ready to go. In Los Angeles, where it is 3 hours earlier than... This is a special... The shuttle mission will launch... My God. 1 minute 15 There's been an explosion. Velocity 2,900 feet per second, altitude 9 nautical miles, downrange distance 7 nautical miles. This is not standard. This is not something that is planned, of course. I can see a solid rocket booster has broken away from Shuttle Challenger. That's what you're looking at in the middle of your screen. I cannot see the shuttle itself. In 1986, the Shuttle Challenger exploded about 74 seconds after takeoff, killing all 7 astronauts inside. Or did it? It turns out that 6 of the 7 are still alive and kicking today. Ellison Onizuka claims to be his identical twin brother, Claude. Yeah, I've got an identical twin brother, Claude, too. The Challenger pilot, Mickey Smith, hasn't even bothered changing his name. He's now Professor Michael J. Smith of University of Wisconsin. Now, Krista McAuliffe was a bit of a sneaky one. She was the Challenger payload specialist, quite famous for being a teacher. It turns out during her astronaut days she was using her middle name, Krista, and now she goes by her first name, Sharon, and she's a Syracuse law professor. The Challenger commander, Francis Richard Scobie, is now Dick Scobie, which sounds like a rather unpleasant disease, CEO of Cows in Trees Limited. Judith Resnick, the Challenger mission specialist, again hasn't even bothered changing her name. She's a professor at Yale Law. And finally, Ronald McNair, another Challenger mission specialist, claims to be his identical twin brother, Carl McNair. What are the odds? Part of the team, even though she was not a trained astronaut. She knows where we're going to be standing, how busy it's going to be, where she can help, where we need our space. אתם תראו פה למעשה קטעי וידאו שלה לפני ואחרי זאתי היום. Grecian goddess or warrior princess or where she can help of this, which is a marker. From 1986. אוקיי, אז פשוט לא יאמן. זה יוביל אותי עוד מעט למקום קצת יותר מטריד בשבילנו הישראלים, אבל זה פשוט מראה לכם שהם אפילו לא טרחו לשנות את השמות שלהם. חלק, 2 מהם יש להם אחים תאומים, הסתברותית זה לא הגיוני. בואו נראה לכם עוד משהו עכשיו. מה שאתם רואים פה זה קטע חזרה לקטע של הנחיתה לירח. יש לנו פה במאי שמאמת את האסטרונאוטים ממה שנקרא רצועת ון הלן. רצועת ון הלן זו רצועה שהיא רצועה מאוד חזקה, היא מפיצה קרינה,
ולפי נאס"א לא ניתן לעבור אותה מבלי לגרום לנזק לאסטרונאוטים. עכשיו, אני מזמין אתכם לבוא ועכשיו לשמוע קטע שבו אנחנו מאמתים את האסטרונאוטים עם האינפורמציה הזו. תחליטו בעצמכם אם זה אמין, לא אמין, ואם זה לא סותר את מה שנאס"א עצמה מפרסמת, האם ניתן לעבור את הרצועה. אז בואו נשמע קודם כל ונראה סרטון רשמי של נאס"א. שימו לב. As we get further away from Earth, we'll pass through the Van Allen belts, an area of dangerous radiation. Radiation like this could harm the guidance systems, onboard computers, or other electronics on Orion. Naturally, we have to pass through this danger zone twice, once up and once back. But Orion has protection. Shielding will be put to the test as the vehicle cuts through the waves of radiation. Sensors aboard will record radiation levels for scientists to study. We must solve these challenges before we send people through this region of space. For this flight, it's time to head home. מה שאתם רואים עכשיו זה בעצם הרצאה של אחד מהאסטרונאוטים שעברו את הרצועה ונחתו על הירח. בואו שימו לב בדיוק איך הוא מתבטא ומה הוא אומר ברגע שהוא מתעמת עם הנתונים על איך הוא עבר בעצם את אותה רצועת קרינה. בהתחלה הוא מכחיש שהוא עבר את הרצועת קרינה, ולאחר מכן הוא אומר שכן עברנו וסגרתי את העיניים והצלחתי לראות כל מיני נקודות. הוא סותר את עצמו כמה וכמה פעמים. זה מאוד ודאי ומאוד ברור שהוא משקר. שימו לב. Interviewed, Alan Bean of Apollo 12 initially stated that he had not gone through the belts and did not observe any effects caused by them. Any ill effects from the Van Allen radiation belts? No. Now, I'm not sure we went far enough out to encounter the Van Allen radiation belt. Maybe we did. When it was pointed out that the flight pattern took him through the belts, he changed his story. The belts are 1,000 miles to 25,000 miles above the Earth. Then we went right out through them. No effects on your cells? Didn't even know it. I don't think anybody, well, maybe somebody said you went through the radiation belt, but we didn't feel it inside, and we didn't get any, added radiation. The space shuttle went to 365 miles a few years ago because I worked in news. I saw CNN. They said that the radiation belts surrounding Earth are more dangerous than previously believed because the astronauts saw shooting stars with their eyes closed just when they got within 600. Radiation belt. We saw shooting stars, but they're not shooting stars with your eyes closed, although they look like it. If you're out in space beyond the Van Allen belt, and probably within the Van Allen belt, and close your eyes and just pay attention. You don't notice it unless you pay attention. Then all of a sudden you'll see a little flash like a shooting star, except it's like that. There goes one this way. Then one just blossoms. And then not that fast. Maybe you wait 3 minutes or 2 minutes and one goes whoosh. And what's happening is cosmic rays are hitting the back of your eye and exciting those sensors in the back of your eye. So that's what you see. And they got high enough apparently to close it. My guess is in Earth orbit, if you closed your eyes and just paid attention, that you would see them. The first time they were seen was when they went to 365 miles. Yes. That's 650 miles below or away from the radiation. Yeah, see, it's below. My guess if they just did it tonight. But see, if you're just going to sleep or closing your eyes or it's dark, you don't notice them. But if you'll close your eyes and pay attention, which we had an experiment to do, by the way, then you see them whistling by. Not on our mission, by the way, they hadn't been discovered yet. I saw them one day on the moon. It wasn't dark, and it was kind of dark, and I saw this flash of light. And it looked like it was on the moon, but really it wasn't. It was a flash of light in my eye.
Some scientists argue that the trip through the belts was so brief, that is only a few hours, that the radiation would not have had a negative effect on the astronauts. But the question remains, if these belts are not dangerous, why in the last 30 years has absolutely no country put even a monkey past these belts? The standard excuse is that no one has wanted to spend the money to do so. But to write off every advanced country in the world as too stingy and incompetent in over a third of a century to explore further than 400 miles from Earth really is a bit too much to fathom. It is more likely that we simply do not have the technology to go further at this time. כמו ששמעתם, הבחור סותר את עצמו כמו שאר הסרטונים שהראינו עד עכשיו. הם עובדי עצות, הם נכנסים ללחץ, הם מביאים דיסאינפורמציה, לא סגורים על עצמם. ובהחלט השאלה שנאמרה עכשיו היא שאלה נכונה. אם אנחנו כן יכולים לעבור, אז למה עד עכשיו לא ראינו שום משימה רצינית שעוברת את הרצועה הזאת ומצלם צילומים יותר אמינים לפחות של כדור הארץ? זו שאלה מאוד מאוד חשובה שאנחנו נצטרך לתת עליה מענה, כי אנשים בוחרים להתעלם ממנה ויש סיבה מאוד טובה למה לעשות את זה. עכשיו אני אראה לכם אסטרונאוט נוסף שנשאל על אותה שאלה בדיוק, ובואו נשמע מה יש לו להגיד על הנושא הזה, ושימו לב גם איך הגוף שלו מגיב ברגע שהוא מתמודד עם אינפורמציה שהיא שקרית. I saw a CNN report about 3 years ago. The space shuttle went to about 365 miles. And that was the closest they got to the belts since the moon missions went through them. And they were about, I guess, 650 miles away from the belts. And they reported that it was more dangerous than previously believed. And that when they were 650 miles away, inside a shielding better than you guys used, they could see the radiation with their eyes closed going through their skulls and the retinas of their closed eyes. Well, I don't know about the shuttle. The shuttle doesn't have the capability to go very far, 400 miles. I don't know exactly where the Bell Ellen. Quiet. Hey. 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 Quiet. You know, the shuttle doesn't have the capability to fly very far away from Earth, maybe 300-400 miles. I don't know exactly how far out the radiation Van Allen belt is. It didn't seem to bother us very much. Did you see shooting stars? Did you see the shooting stars? Yeah, I'm getting to that. Oh, okay. But a lot of noise going on. So I don't know the results of some of the experiments they've conducted. The point is they can't get that far from here, and they're really in the protective confines of the Earth, outside the atmosphere certainly. Now on the way to the moon, we did conduct lots. We weren't passengers away to the moon. We're passengers. We conducted all kinds of experiments, and one of them was an experiment where we closed our eyes and then we put some light-sensitive pads on our eyes, and we could literally, yes, we could see traces of radiation or traces of something going through our eyes. We conducted this experiment both going to the moon and coming back from the moon several times. Now, what that all meant, I don't know, but it wasn't the kind of radiation that gave us a problem of any kind. But you could see it. You could close your eyes and you could see these things shoot by. We all saw it. Not on our mission, by the way. They hadn't been discovered yet. We did it on more than one mission. I guess you knew von Braun, right? Oh, yeah, yeah. They found a publication of his that he did prior to the goal being set to go to the moon. And in it he says, "It is commonly believed that man will fly directly from the Earth to the moon. But to do this, we would require a vehicle of such gigantic proportions that it would prove an economic impossibility. Calculations have been carefully worked out on the type of vehicle we would need for the non-stop flight from the Earth to the moon and to return. The figures speak for themselves. 3 rockets would be necessary. Each rocket ship would be taller than the Empire State Building, 1,250 feet, and weigh about 10 times the tonnage of the Queen Mary, or some 800,000 tons.
Now, the Saturn V rocket weighed 2,500 tons. Now, that's a difference of 32,000%. How do you explain that change was made within a 3-year period? All right, is this the Bible? Yeah, absolutely. It's I my think Bible. this is ludicrous, and I want כמו שאתם רואים, פה היה קטע שבו הוא נשאל על איך זה יכול להיות שהם הגיעו לירח עם המשקל שהיה להם, אחרי שנעשו חישובים שאמרו שזה בעצם יצרוך הרבה יותר אנרגיה, והם טסו עם חלק שהוא הרבה יותר קטן מבחינה יחסית למה שהם תכננו מלכתחילה רק בתוך פרק זמן של 2 אז זה מתווסף לעוד רשימה מאוד מאוד ארוכה של עדויות שפשוט מביאות אותנו לאותה נקודה שהם חבורה של שקרנים. וזה מצטרף לעדויות החדשות על כל נושא הנחיתה אל הירח שמוביל אותנו לבעצם השאלה העיקרית שהיא מה עומד מאחורי כל הסיפור הזה. אז אלה מכם שהבחינו, גם הכותרת פה מדברת בפני עצמה, Flat Earth. כן חברים, תאמינו לו, אנחנו למעשה חיים על משטח שהוא שטוח ולא על כדור שהוא עגול. וכל הקונספירציה פה וכל השקרים והסודות באו לענות בעצם על השאלה הזאת. אנחנו מקבלים כרגע מצב שבו המציאות שאנחנו חיים בה היא מציאות שקרית. ומסתירים איתנו את האינפורמציה הזאת, וזו הסיבה שהרבה דברים נכתבו בהיסטוריה המודרנית על בסיס האינפורמציה הזאת. עכשיו אני לא מדבר דברים סתם, אני כמובן יבוא ויתן לכם את הנקודות החשובות שאתם צריכים לדעת, כי אנשים יבואו ויתקילו אתכם ויגידו לכם שאתם משוגעים ואתם טיפשים ואתם לא יודעים על מה אתם מדברים. אז בואו נתחיל במה אתם יכולים בעצם לענות להם ולמה אתם צריכים לבוא ולפתח חשיבה ביקורתית ולהבין בדיוק מה עומד מאחורי האמירה הזאת שכדור הארץ בעצם הוא שטוח. זה לא משהו חדש, זה משהו שהדת שלנו בתור יהודים תומכת בה, גם מבחינה דתית, ומעבר לזה אני מאמין שיש לנו חובה מוסרית למין האנושי לספק את האמת. בתור עם הספר, בתור עם האמת, אנחנו צריכים להוביל את המהלך הזה. אז בואו נראה בדיוק מה עומד מאחורי כל הנושא הזה. אוקיי, עכשיו תסתכלו טוב טוב, וזה בעצם כל הסיפור. אני אעצור ואני אנסה להסביר כל פעם. תקשיבו. הוא יתחיל עכשיו לדבר על הכוכבים. ופה אתם צריכים להתחיל להבין שבעצם כדור הארץ, כמו שאנחנו מכירים אותו, הוא למעשה לא כדור, אלא מישור. ואתם תוכלו לראות פה את ההוכחות בדיוק שזה האשליה הגדולה ביותר. אנחנו חיים על מישור ולא על כדור הארץ. אז הארץ היא שטוחה לחלוטין, כמו שחזו וכמו שדיברו וכמו שחשבו לפני עשרות דורות כבר. שימו לב. The other thing that, about the spinning Earth is looking at the stars. Now, directly above the axis of spin is the pole star, Polaris, okay, directly over the North Pole. And we're told that the reason that all the stars spin around the North Star is because the Earth is spinning at 1,000 miles an hour. Okay, seems to make sense because if you put a long exposure camera pointing at the North Star, you'll see the stars will make perfect circles around, perfect star trails. The only problem is the Earth is also orbiting the Sun at 67,000 miles an hour. Okay, the Sun is moving, dragging the Earth and all the planets up that way or that way at 600,000 miles an hour. So why do we see perfect circles? You know, because that's the slowest speed, that's slowest motion in that mix, and yet the Earth is moving 67 times faster that way and 600 times faster that way.
So you should see the stars do all sorts of strange motions, but you don't. You only see them make these perfect circles. That tells me that it's the stars that are moving, not the Earth. The thing is, what the scientists will give you is calculations and theories why that happens. But we have experience. We see things and they either make sense or they don't make sense. What the scientists do is substitute our common sense and our intuition for calculations and theory. And we're supposed to believe the calculations rather than what we experience ourselves. There was a famous experiment. אז כמו שראיתם פה בקטע הזה, הוא למעשה מראה לכם איך כדור הארץ, למרות שהוא מסתובב לא רק סביב עצמו, אלא סביב השמש, ולא רק שהוא מסתובב סביב השמש, השמש עצמה זזה בתוך כל מערכת הזאת של גלקסיית שביל החלב שאנחנו נמצאים בה. זה לא הגיוני שהכוכבים מעשים סיבוב סימטרי לחלוטין, ויותר מזה, זה לא הגיוני שהם לא משתנים אלפי דורות. אם תבדקו עוד עם תקופת הפירמידות ותקופה של היוונים, אתם תראו שהקונסטליישן וכל המזלות שלנו נשארו אותו דבר. איך זה הגיוני? אלפי שנים, שום שינוי. אז לכן אני בא ואומר שזה עוד הוכחה ברורה מאוד לזה שאנחנו נמצאים במקום, אנחנו לא זזים. מה שזז זה השמיים עצמם. אוקיי? זה מה שזז. עכשיו שימו לב לניסוי שעשו באנגליה, זה באמת מרתק. Back in the 1800s in England, called the Bedford Levels experiment. Now, the Bedford Levels is a canal that is perfectly straight for 6 miles. Okay, so what a chap called Samuel Rowbottom did was he took a telescope, put it in the water about 8 inches above the water, and he had a friend. Had a friend in a rowboat with a flag on the back, row all the way to the other end, and he was able to see the flag on the back of the rowboat the whole distance. Now, according to spherical trigonometry, the curve of the Earth is 8 inches per mile squared. So, over... יש אשכרה אתר אינטרנט שאתם יכולים לראות את זה. ולחשב בעצמכם לפי המרחק מה הכימור. אני אראה לכם. שימו לב. שימו לב. 5 miles, that's 5 times 5, 25, times 8, which is 200, which is, works out, that's 200 inches, which works out at 16 feet. That means the boat should have been 16 feet below the horizon. He shouldn't have been able to see the boat. Now, the scientists will say, oh, refraction and this and light bending around the Earth and stuff. But the fact is, it's perfectly flat. And he, in his book, he puts forward many arguments that show that, or many experiments that show the Earth is always perfectly flat. They say that you see the mast, go down last. It's literally just the way your vision works. Yeah, it's perspective and atmospherics, basically. The limit of your vision is supposedly 3 miles. And then after 3 miles, you're supposed to see the boat start to go over the horizon. It's funny that Neil deGrasse Tyson again says that, explains that you can't see the curvature of the Earth from a plane. He says this. You can't see the curvature of the Earth from a plane because you're not high enough. The Earth is so big that you can't get high enough to see the curvature. Yet, you can apparently see a boat go over the curvature over the distance of 3 miles, which doesn't make sense. The thing is, when you look out and you see a boat start to go over the horizon, if you suddenly get a curve, and once the... חשוב שתבינו פה. מה שהוא טוען, ומה שהוא אומר זה נכון, למעשה, זה לא טענה. המדע טוען שאנחנו לא יכולים לראות מעבר ל3 מייל, כי ברגע שעצם עובר מ3 מייל, הוא מתחיל להיות נעלם מעבר לאופק. אבל כשאנחנו טסים במטוס, אנחנו יכולים לראות למרחק הרבה יותר גדול מזה,
ולמרות זאת אנחנו לא מצליחים לראות כימור של כדור הארץ. כל אחד שעולה במטוס וטס, אוקיי, לא משנה לאן, אם אי פעם הוא טס במטוס, הוא אמור לראות את כימור כדור הארץ מהגובה של הטיסה שהוא נמצא בו. מאחר ואנחנו רואים למרחקים הרבה יותר רחוקים מ3 מיירס ברגע שאנחנו עולים לגובה. ובכל זאת אי אפשר להבחין בכימור בגובה הזה. אז זה אחד מהטענות הבסיסיות, והעולם כמנהגו נוהג, כולם שותקים, אף אחד לא חושב לתת תשובה ברורה על איך זה הגיוני, שאנחנו לא רואים כימור של כדור הארץ ברגע שאנחנו עולים על מטוס. יותר מזה, תעלו בלון תצפית לחלל, אוקיי? לאטמוספירה, בתוך בלון הליום, ועדיין לא תראו את הכימור. שימו לב, הוא ממשיך לגבי כל העניין של המרחק והראייה בו באופק. It goes out the side of your binoculars. If you get a telescope, yeah, it comes back again. It doesn't go over any curve of the horizon. What we found, many people have done experiments with very high-powered zoom cameras, and they've watched a boat sail out to sea, and they've just kept trained on this boat. And what they see is, after a very long distance, you see an atmospheric effect where the bottom of the boat disappears and starts, and the top of the boat inverts, so you see a sort of mirror image. And that, with your eyesight, basically the bottom of the boat just melts into the horizon. One of the best examples of that is the Antwerp Notre Dame spire, which can be seen something like 240 kilometers away from the spire. So that should be over a mile below the horizon, and you can still see it. There's been a few famous examples just recently of a man who took a picture across the Great Lakes from Michigan and was able to see, I believe, Chicago, which he shouldn't have been able to see. And the television station basically said it was a mirage. This is from Joshua Nowicki, and what you're seeing here is a mirage. We typically would not be able to see this from the Lake Michigan shore. We talked about this last night. Conditions are right on the lake that we're actually seeing a mirage of the Chicago skyline. But they always say it's a mirage, but for a mirage to happen, you have to have very specific atmospheric conditions. קיצור, אומרים שזה לא אמיתי מה שהם רואים שם וזה חרטה. אתם לא מאמינים מה הרמה שיורדים לפה. מטורף. תראו עכשיו למעשה את אחד מהסיבות שאנחנו מקבלים את הכל כמובן מאליו, זה למעשה התמונות והאינפורמציה שאנחנו מקבלים מנאס"א. אבל עכשיו אתם תראו תמונה של כדור הארץ, שהיא תמונה משנות ה-70, אם לא טועה אתם תראו כבר מעכשיו, שזו התמונה היחידה שנאס"א פרסמה, שהיא לפי טענתם אותנטית. כל שאר התמונות עברו איזשהו סוג של עריכה, הדבקה וכולי, לפני שהציגו את זה לציבור, וזאת היא התמונה, שימו לב. This is a photograph. It was from 1972, and it's the famous picture. It's got Africa sort of near the top, and it's the same picture they've been using for the last 40 or 50 years in every textbook. Every other image is what they call a composite. It's Photoshop. There was another layer to sort of simulate the atmosphere. And then there's this little bright spot. It's called the specular highlight. So it's the reflection of sunlight off of water. Those are the pieces, but you can't just slap them all together. It just didn't look realistic. It looks kind of flat, or the clouds are sort of too see-through. So I just take Command-Z a lot. There's artistry to creating the world. What I imagine it to be. Unfortunately, I'm not an astronaut. I've never been to space. But I've looked at these images over and over again, trying to sort of get the essence of it. It is photoshopped, but it's has to be. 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 אתם קולטים? זה מה ששמעתם עכשיו. זה מהאתר הרשמי של נאס"א, אתם יכולים להיכנס ולראות בעצמכם. זה הבחור שעורך וסידר את התמונות האלה. הוא בעצם חיבר את הכל ביחד מכל מיני תמונות שהוא קיבל מנאס"א, מלוויינים וכולי, והיה צריך לעשות תמונה אחת
של הכדור. ותזכרו, לפי מה שהם טוענים, כדור הארץ בכלל בצורת אגס. אוקיי? הוא יותר רחב למטה מאשר למעלה. וזה לא מה שאתם רואים פה, ומעבר לזה, זה ממש ממש לא מצחיק. אתם מסתכלים על תמונות שעברו עריכה. אין לנו בשנת 2017 תמונה אחת אמיתית של כל כדור הארץ מהחלל. אחת. ויש לנו פאקינג דרון על מאדים. So called. זה נראה לכם הגיוני? זה נראה לכם נתפס? הסיפור הזה? אתם באמת קונים את הבולשיט הזה? And many of us have been looking at these images of Earth, including one they called the Big Blue Marble, which was released in 2002, I think. Again, when you zoom into it with Photoshop, you'll see where they've used the clone tool in Photoshop to take a picture of one of the clouds and stamp it in various places around the picture. They got lazy. In another image, they've even literally... טוב, קפצתי. פוטושופ, הם פשוט הדביקו את זה. הם הדביקו את החלקים. תנו לי למצוא את זה שנייה. קפצתי יותר מדי. רגע. הם פשוט הדביקו. Crazy, but if you look at the fishbowl of the Lord, literally is controlled by the military until these people can say a flight from Cape Town, Earth in real time. These images of Earth, including one they called the Big Blue Marble, which was released in 2002, I think. Again, when you zoom into it with Photoshop, you'll see where they've used the clone tool in Photoshop to take a picture of one of the clouds and stamp it in. תראו, אתם רואים? זה אותם חלקים. מה שבירוק, אני אראה לכם פה, מה שבירוק פה, זה אותו חלק. כל מה שבצהוב פה, אוקיי? זה אותו חלק. כל מה שבכחול פה, זה אותו חלק. כל מה שכאן, זה אותם חלקים, הלבנים. אוקיי? זה אותם דברים. זה פשוט אותו צורת עננים. מה הסיכוי שצורות העננים האלו יהיו צורות זהות לחלוטין? תסתכלו על זה, תסתכלו על זה. תסתכלו על הנקודות הקטנות, בחלק הזה הכתום. בחלקים הצהובים. כולנו הרכבנו פאזלים שהיינו ילדים. שימו לב, זה אחד לאחד. חשיבה ביקורתית, אנשים. תשתמשו במוח, יש לנו אותו, לא חייבים להיות מדענים כדי לדעת את זה. באמת שלא. כולנו מסוגלים לזה. Various places around the picture. They got lazy. In another image, they've even photoshopped the word sex in the clouds, which is a subliminal tool they use to get people to sort of relate to something. They literally, you can look at this and you can find it on NASA's website. In a video I'm working on at the moment, I've got a video from what they call the Galileo space probe. As it left Earth, it took a series of shots of Earth, apparently. And you see that over the course of 25 hours, the clouds never move. Okay. Now, I happened to find some pictures of satellite pictures of Earth. And I noticed that in these separately taken satellite shots, the clouds were exactly the same as the ones in
in this Galileo shot. So it's a cloud map. It would be very simple indeed to just silence everybody and, put an end to this topic once and for all, turn Hubble around and show us Earth in real time, zooming in onto a place so that we can see what's happening at that place and we know that there is something would be. פה הוא מציע במעשה לסובב את האבל ולצלם ולתת לנו הוכחה בזמן אמת שהוא מצלם אותנו, שנוכל להסתכל למעלה עם כל הטלסקופים שלנו ולזהות אותו ולבדוק שזה השעה הנכונה והכל ולשים סוף לקונספירציה. כמובן שהם לא עשו את זה. הוא ממשיך פה לעוד נושאים מאוד מאוד מעניינים, ואם זה לאנטארקטיקה ואם זה לכולי, אבל אני אשים פה את הקישור לסרטון שלו. אני ממליץ לכולכם לבוא ולהקדיש קצת זמן ובאמת להיכנס קצת יותר לעומק, להבין בדיוק מה עומד מאחורי זה. הוא מביא פה עוד טענות מדהימות. יש פה צוות שעשה שיגור עצמאי לחלל, זה צוות חובבני, והם שיגרו את הטיל, ושהטיל מגיע לגובה מסוים הוא פשוט מפסיק להסתובב. זה הסרטון היחידי שאני אראה לכם עכשיו, כי פשוט זה לא ייגמר. אני בטוח שיש לכם המון שאלות, אבל אני פה רק כדי לתת לכם טעימה. יכול להיות שאני אמשיך ואפרסם עוד כמה דברים, אני עוד לא יודע, אבל פה זה מתחיל ומפה זה בידיים שלכם. אני אראה לכם את הקטע עם הטיל, ואחרי זה אני אראה לכם את החיבור לדעתי לקשר הישראלי לכל הסיפור הזה. אז בואו נראה לכם את הטיל, שנייה, רגע. אוקיי, זה הקטע. עכשיו, פה בעצם יש שיגור של צוות אזרחי של רקטה לחלל, לסטטוספירה למעשה, לא לחלל, והיא מגיעה לגובה עצום. עזבו את זה שהיא באמצע הסיבוב המטורף שלהם מפסיקה להסתובב בצורה הזויה לחלוטין. זה לנושא אחר, אני לא רוצה להיכנס אליו עכשיו. ומה שהבחור הזה מצא, זה שלמעשה מהגובה והתאריך והשעה והמקום שבו שיגרו את הטיל, אפשר לראות את הירח מלמעלה. אבל זה לא הגיוני, כי בתאריך ובשעה שבו הטיל הזה שוגר, הירח נמצא בצד השני של העולם, זה בכלל באוסטרליה, והם נמצאים בארצות הברית. אני אראה לכם קטע קצר, אתם רוצים לראות את כל הקטע, אתם יכולים להיכנס לעצמכם, יש פה את השם, ואני אשמח לשתף גם את הלינק הזה. After 3 months of investigating on the flat Earth model, I finally found the 100% proof that the Earth is not a globe. And that's how I found it. This video is called Go Fast 2040. You can check out the full video, link is in the description. Basically, this video is a world record for the highest private rocket ever launched into space, and you can see the full flight without any cuts, filmed from 3 onboard cameras. The highest altitude is about 120 kilometers or 73 miles. That's so amazing. I always searched for a video like this. Unfortunately, it appears that the camera has fisheye lenses. However, the Earth still looks flat. I was watching this video at least 100 times and analyzed it frame by frame, hoping to find a proof for either the flat Earth or the globe Earth model. And then it hit me. The moon. You can clearly see the moon in these videos. Would that even be possible if the Earth is a globe? If I check the position of the moon and the date and time the video was taken, and it turns out that the moon would be underneath the curvature, it would prove that the Earth is not a globe. The video was shot on the 14th of July 2014. Unfortunately, פה הוא מתחיל להיכנס להסבר, להשיג את התאריך וזה השעה. אחרי זה הוא מצא את זה בסרטון גם, עושה את החישובים איפה נמצא הירח, בהתאם לתאריך והשעה שהוא מצא אחרי זה.
והוא הגיע למסקנה שבעצם כדור הארץ היה, כן, לא היה במקום איפה שהיה אמור להיות, ולכן זה לא הגיוני. זה קטע הזוי. זה אגב חלק זה סרט אדיר, ממליץ לכם לראות אותו, שימו לב. אשכרה, כן, יש לנו הרבה מסכות על הפנים, והרוב מאיתנו נמצאים במצב של דיסוננס קוגניטיבי, ולכן אנחנו לא מצליחים לבוא ולקלוט את הדבר הזה, כי ברגע שאנחנו נתקלים באינפורמציה כזאת שלא מתאימה לצורת החשיבה שלנו, אז אנחנו עושים הכל כדי לסתור אותה ולא להאמין לה, גם אם זה המציאות שאנחנו חיים בה. אז חברים, להתעורר. ועכשיו לקשר הישראלי שסיפרתי, ובגללו כנראה אתם פה, אז זה הדבר. זה קטע שאתם הולכים לראות, מוביל לנקודה שאני מיד אגיע אליה בכל מה שקשור אלינו, כמובן אתם כבר הבנתם. קודם כל תסתכלו על הקטע הבא ואז אני אסביר. זה בעצם ניסוי בחיל האוויר האמריקאי, וזה תגובות של אנשים, לקוחות G, שמופעלים על הטייסים במהלך תמרונים במטוסים מאוד מאוד כבדים, סוג של רכבת הרים. בואו ניתן לכם השוואה. ברגע שאתם על רכבת הרים, במקומות שיש סיבובים חדים או לופים, אתם מרגישים את הכוחות G, שזה כוחות כבידה, שבעצם זה המשקל שמופעל על הגוף שלנו בגלל התנועה המהירה. שימו לב פה איך האנשים מגיבים בטווח שבין 3 ל-7G. Ride to a maximum of 7 Gs. Are you ready? Yeah, ready. Sure. Are you ready? Yes. Yes, sir. I'm ready. Ready. 3, 2, 1, engage. פה בפינה למעלה אתם רואים כמה G. שימו לב לידיים שלהם. Squeeze those legs nice and tight. 1, 2, 3. You're looking real good. Squeeze everything nice and tight. I'm losing it. Not yet, not yet. It's only 2 Gs. Okay. 2G והוא losing it. Going straight up in the air at this point. The 4G right there, you're doing good. תראו את הפנים, תראו את הידיים, איך הן צמודות. תראו את העוצמה שיש על הגוף, זו עוצמה חזקה. On top. On top, breathe. 4G. You're on top, breathe. You're on top, breathe. 5G, שימו לב לפנים שלהם. You're on top, breathe. 4G. On top, breathe. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Go to your breath. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 4G. 1, 2, 3. All right? Go. Legs tight. Butt tight. Breathe. 1, 2, 3. 1, 2. Oh, okay. זהו. Stay tight. Stay tight. Stay tight. Stay tight. Hello? Are you with me? Coming back around? Hello? How you doing? איבדו הכרה. Hello, Will? Hello. Will, sit up. I'm up. Sit up. I'm up. You're up. Put your head up. It is up. Put your head up. אוקיי, פה בעצם אתם רואים את התגובה שיש על הגוף האנושי ברגע שאנחנו מרגישים G על הגוף שלנו. עכשיו, בואו אני אראה לכם בדיוק למה הראיתי לכם את הקטע הזה. זה משהו שאני גיליתי, לא נתקלתי בזה באינטרנט, אף אחד עוד לא התייחס לנקודה הזאת, אבל זה משהו שעלה לי שצפיתי בקטעים. אז זה התגובה לגוף. עכשיו,
בואו אני אראה לכם איך זה מתקשר לכל הנושא שלנו. אתם יכולים לראות פה את אדון לורי צ'יו, שהוא היה אסטרונאוט בנאסא בין השנים 1990 ל-2005, והוא עונה פה לשאלה האם במהלך כניסה לאטמוספירה האסטרונאוטים מרגישים G-Force. הוא אומר כן, אבל לא משהו משמעותי. הוא טוען בין 3 שהוא מרגיש שזה המקסימום 3G, אבל הוא אומר שזה יכול גם להגיע ל5, ו-in off normal cases יכולים אפילו להגיע ל6 בין 8. Not comfortable but not too bad either. אוקיי? תזכרו את זה. אנחנו עכשיו ראינו מה קורה לטייסים ב-3-4, מקסימום 6G, אף אחד מהם אפילו לא הגיע ל7, ופה הוא אומר 6-8, not comfortable but not too bad either. אנשים מאבדים הכרה הרבה לפני. אז זה דבר ראשון. קחו את זה בחשבון. עכשיו מלבד זאת, חשוב שתבינו את הקטע הבא. שימו לב פה לזמן. הזמן שמהרגע שהחללית נכנסת לאטמוספירה, מתחיל תהליך הבעירה. שימו זמן לכמה זמן מתחיל תהליך הבעירה. Standing by for entry interface. Orion now at an altitude of 470,000 feet. מתחיל להיות 900 miles from its מתחיל להיות חם, מתחילה לבעור אש סביב החללית בכניסה לאטמוספירה. Guidance officer confirms that Orion has reached entry interface. The moment of truth for Orion for the next 9 minutes 45 seconds. השקיעו באפקטים כמו שאתם רואים, אבל בואו נזרום עם זה. And as expected, we have reached a loss of telemetry as we enter this brief blackout period. At the time of the blackout, the flight dynamics officer reported that all of Orion's systems looked perfect. This is the point in time where Orion would be experiencing its peak heating of some 4,000 degrees Fahrenheit as it barrels through the Earth's atmosphere, traveling about 20,000 miles an hour, some 84% of the velocity of a spacecraft returning from the moon. We're 4 minutes away from the jettison of the forward bay cover at the very top of the spacecraft that will begin the chute deployment sequence. And we've reacquired a signal from Orion. Good data being processed. זהו. אוקיי. Range to splashdown 127 miles and now. עבר
2 דקות ו-50, בוא נגיד 3 דקות, סבבה? תזכרו את זה. אוקיי. עכשיו, לענייננו. קולומביה, אוקיי? אותה חללית שבה נספה יקירנו אילן רמון. ואני מעלה את השאלה, האם הוא באמת נהרג באותה חללית, באותה תאונה? אני טוען שלא, ואני כבר אראה לכם בדיוק למה לא כרגע. מלבד מה שראינו מקודם על צ'אלנג'ר וזה שמצאו את האסטרונאוטים חיים, זה כבר ידוע, כי כל השיגורים של נאסא נעשים עם רקטות ריקות שנוחתות ונופלות בים באזור משולש ברמודה, שזה האזור שבו נוחתים הטילים שמשוגרים, ולכן יש את כל האלמויות באזור משולש ברמודה. וחוץ מזה אין שם אף אחד, יש מערכת שמסיעה את האסטרונאוטים מתחת לבטן האדמה לחדר סודי. יש את הסרטון שמראה את החדר הזה, שזה חדר שכבר בנוי למקרה ויש איזושהי תקלה במהלך השיגור והם חייבים לברוח ולפני שמתפוצצים לבונקר שנמצא מתחת. יש סימוכים וסרטון שמראה בדיוק איך ראיינו ואיך נמצא החדר שם, וזה משהו שעשו את זה בתוכנית הטלוויזיה. עכשיו מה שאני מראה לכם פה זה שתשימו לב לקטע של הרגע הראשון שבו מתחיל באמת בתהליך חזרה. זה סרטון אותנטי של החזרה לאטמוספירה. שימו לב, תתמקדו פה בחלון באזור הזה, אוקיי? ותחפשו את ההבזק של האור שמגיע מההתחלה של הבעירה, של תהליך הכניסה לאטמוספירה. מתחיל להיות חיכוך עם החללית ומתחיל להיווצר חום, אוקיי? שימו לב לאזור הזה, בדגש על האזור הזה כאן של החלון, אתם תתחילו לראות הבזקים של אור. עכשיו, אתם לא צריכים לשים לב, א', לכמה זמן נמשך התהליך הזה של הבעירה ושל ההבזקים של האור, אוקיי? ב', לעובדה שבמהלך כל הקטע חזרה לאטמוספירה, הם מדברים גם על זה שהם מתחילים להרגיש G וזה, אז תשימו לב, הם לוקחים את השנטי שלהם, אפילו לא שמים כפפות, בלעד, ברגוע, מה שנקרא, ומרימים את הידיים, מסובבים את המצלמה, משתמשים במהירות כאילו רגילה לחלוטין, כאילו לא מופעל LMG. כולנו הסתכלנו וראינו איך מגיבים האסטרונאוטים ל-G, וראיתם איזה כוח פיזי מאוד מאוד חזק מופעל עליהם. קשה להם להרים את הידיים, קשה להם לזוז, קשה להם לנשום, עיוותים בפנים. החבר'ה האלה פה מדברים רגיל, מזזים רגיל, כאילו שום דבר לא קורה. אז שימו לב לשני האלמנטים האלה. אלמנט אחד זה תהליך הבעירה, כמה זמן יש תהליך של בעירה בחוץ. אלמנט שני, התגובה של האסטרונאוטים ל-G, אוקיי? אז בואו אנחנו נשים לב עכשיו איך זה מתבצע. שימו לב, דקה היא פה, דקה 49, דקה 50, אוקיי? בואו נגיד דקה 50, אפילו 2 דקות אם אתם רוצים להגיע, אין בעיה. שימו לב. ראינו את הפש הראשון. טוב, התחיל להופיע.
רואים שמתחילים לקבל G, שימו לב, 3 דקות, עברה דקה. מה שהתחיל האור. עוד שנייה יראה לכם את החלון, אתם תראו את האור גם דרך החלון. היא אפילו בלי כפפה, שימו לב, אין לה כפפה. יש אור. תנסה להראות לנו את הבעירה מהחלון. שימו לב כמה זמן עבר. אנחנו כבר בדקה הרביעית, 2 דקות עברו. שימו לב לידיים, מרימים את הידיים, מסתכלים על המראה, מדברים רגיל, הם ב-G3, G4, G5, הכל טוב. מרימה את החברת, מרימה את הספר, מסתכלת ימינה, מדברים רגיל. שימו לב לאור בינתיים לאחורה. כפפות לא עליהם אפילו. שימו לב, עבר 6 דקות ועדיין האור ממשיך בחוץ, הבעירה ממשיכה כביכול, והם מדברים, זזים, הכל רגוע, כאילו שום דבר לא קרה. לא יאמן. בואו נמשיך, נראה עוד כמה זמן הם ממשיכים פה בתהליך של הירידה לאטמוספירה, והם מדברים בשנטי שלהם, בנונשלנטיות שלהם, כאילו לא מופעלים להם כוחות של G מטורפים, כמו שהראינו לכם פה עם החבר'ה שמתעלפים, אוקיי? אז שימו לב בואו נראה עד לאן זה ימשיך. לא מגיבים לכוחות שמופעלים עליהם, והאור הרבה יותר ארוך ממה שהוא אמור להיות.
שוב פעם מרגישים ג'י כביכול. זה לא נראה לכם כמו פנס, כמו איזה תאורה. זה כזה מזויף, אלוהים. היא שמה את הכפפות ברגיל, בלאט, מסדר את כל אצבע, והוא לפני שנייה אמר שמרגישים ג'י. הידיים שלו זזות רגיל, בחוץ יש כבר אור חזק של הבעירה. זה החלק הכי חזק עכשיו. רק עכשיו הם התחילו לאבד את הקליטה, וזה אחרי כמה זמן, בואו נראה. פתאום הקליטה מקוטעת, וכביכול פה המגן אש שלהם מתפרק. בואו נראה כמה זמן הם היו בירידה. אוקיי, פה נגמר, זה 8:40, אוקיי? האש התחילה שתי דקות אם אני לא טועה. 8:40, אוקיי? נחזור פה להתחיל. הנה. אופה. אחרי דקה כבר היה פה אור שמגיע מהכניסה לאטמוספירה. אוקיי? ב-8:40 בוא נהיה נדיבים, נגיד 8, לא 8:40, בסדר? אנחנו מדברים פה על 7 דקות. 7 דקות שלמות של כניסה לאטמוספירה, שבהם הם זזים, מתנהלים ועושים הכל כאילו אין עליהם שום כוחות G. כלום. ואתם ראיתם איך אנשים מגיבים בכוחות G העצומים שיש בכניסה לאטמוספירה. והיא אפילו לא שמת הכפפות הגברת. עכשיו 8 דקות. ב8 דקות האלה זה הרבה יותר ממה שהיה לנו פה בסרטון. איפה זה? הנה בסרטון הזה. לא, סליחה. פה. בכניסה לאטמוספירה. אחרי 2 דקות ו50, אפילו 3 דקות, נגמר כל התהליך הבעירה. כל התהליך הזה שראיתם פה. אוקיי? אז איך אתם מסבירים את זה, גבירותיי ורבותיי? איך?